פרק ה. בלשצר מלכה עבד לחם רב, לרב רבנוהי אלף, ולכבל אלפה חמרה שתה. בלשצר אמר, בטעם חמרה להייתיה, למנה דהבה וחספה דהנפק נבוכד נצר, אבוהי מן החלה די בירושלם, וישתון בהון מלכה, ורב רבנוהי שגלתה ולחנתה. בדיין היטיב מנה דהבה די הנפיק ומן החלה די בית אלה די וירושלם, וישתיב בהון מלכה, ורב רבנוהי שגלתה ולחנתה. ישתיב חמרה ושבחו ללהי דהבה וחספה, נחשה, פרזלה, אעה ואבנה. בה שעתה נפקה, אצבען די יד אנש, וכתבן לכובל נברשתה על גירה די חתל, החלה די מלכה. ומלכה חזה פס ידע די חתבה. עדיין מלכה, זיווהי שנוהי ורעיונוהי יבהלונה, וכתרי חרצה משטריין, וארחובתה דה לדה נוקשן. קרא מלכה בחי להעלה לאשפיה, כסדיה וגזריה, ענה מלכה ואמר לחכימי בבל, די כל אנוש, די יקרך כתבה דנה ופשרה, יהבינני, ארגבנה ילבש, והמניחה די דהבה על צווירה, וטלתי במלכותה ישלט. עדיין עלין כל חכימי מלכה, ולה חהלין כתבה למקרה, ופשרה להודעה למלכה. עדיין מלכה ולשצר סגי מתבהל, וזיווהי שניים עלוהי ורב רבנוהי משתבשין. מלכתה לכובל מילה מלכה, ורב רבנוהי לבית משתיה עלת, ענת מלכתה ואמרת, מלכה לעלמין חיי, אל יבהלוך רעיונך וזיווך, אל ישתנו. איתי גבר במלכותך, די רוח אלוהין קדישין בה, וביומי אבוך נהירו וסך לתנו, וחוכמה כחוכמת אלוהין השתכחת בה, ומלכה נבוכד נצר אבוך רב חרטומין, אשפין קסדאין גזרין הקימי אבוך מלכה. כל כובל די רוח יתירה ומנדע וסך לתנו, מפשר חלמין ואחוויית אחידן, ומשרה כתרין ישתכחת בה בדניאל, די מלכה שם שמה בלצ'צר, כען דניאל יתקרה ופשרה יהחווה. בדיין דניאל הועל קודם מלכה, ענה מלכה ואמר לדניאל, אמת הוא דניאל די מן בני גלותה די יהוד, די הייתי מלכה אבי מן יהוד. ושמעת עלך די רוח אלוהין בך, ונהירו וסך לתנו וחוכמה יתירה השתכחת בך, וכען הועלו קדמי חכימיה אשפיה די כתבה דנה יקרון, ופשרה להודעותני, ולה חהלין פשר מילתה להחוויה. ואן שמעת עלך די תיקול פשרין למפשר וכתרין למשרה. כען הן תיקול כתבה למקרה ופשרה להודעותני, ארגבנה תלבש והמניחה די דהבה על צו ורח, וטלתה ומלכותה תשלט. בדיין ענה דניאל ואמר, קודם מלכה, מת תנתך לך להביין, ונבז ויתך לאחורן הב, ברם כתבה אקרה למלכה, ופשרה אהוד ענה. אמת מלכה אלה עילאה,
מלכותה ורבותה ויקרה והדרה יהב לנבוכדנצר אבוך. ומן רבותה די יהב לכל עממיה ומיה ולשניה, הבו זיעין ודחלין מן קודמוהי, די הבה צווה הבה קטל, ודי הבה צווה הבה מחה, ודי הבה צווה הבה מרים, ודי הבה צווה הבה משפיל. וכדי רים לבבה, ורוחה תקפת להזדה, הנחת מן קרסי מלכותי, ויקרא העדיב מנה, ומן בני אנשה תריד, ולבבה עם חבטה שביב, ועם ערדיה מדורה, עשבה חתורין יתעמונה, ומטל שמיה גשמה, יצטבע עד דידע די שליט אלה עילאה במלכות אנשה, ולמן די יצבה יהקם עלה. ואמת ברה בלשצר לה השפלת לבבך, כל כובל די כל דנה ידעת, ועל מרא שמיה התרוממת, ולמניה די ויתה היטיב קודמך, ואמת ורב רבנך, שגלתך ולחנתך, חמרה שתיים בהון, ולאלהי חספה ודהבה, נחשה פרזלה, אעה ואבנה, די לה חזיין, ולה שמעין, ולה ידעין שבח, ולאלה די נשמתך בידי, וכל אורחתך ללה הדרת. בדיין מן קודמוהי, שליח פסה, די ידע, וכתבה דנה רשים, ודנה כתבה די רשים, מנה מנה תקל ופרסין, דנה פשר מילתה, מנה מנה אלה מלכותך והשלמה, תקל תקילת במוזניה והשתכחת חסיר, פרס פריסת מלכותך והיבת למדי ופרס, בדיין אמר בלשצר, והלבישו לדניאל ארגבנה והמניחה, די דהבה על צווירה, והכריזו עלוהי, די להווה שליט טלתה במלכותה. בה בליליה כתיל בלשצר, מלכה חסדאה.